אוקיי, אז אמרנו שאנחנו מטפלים, ונכון, גם השגרה החיצונית מאתגרת, אבל גם ההתנהלות שלנו יכולה לאתגר. שגרה החיצונית במקרה שלנו זה בעיקר עבודה בבית, שזה מראש יש לזה פן אחר, זה לא כמו לטפל במכון או בבית חולים. אנחנו נכנסים לבתים של האנשים, אנחנו נכנסים לחיים של האנשים, אנחנו לבד. יש פה המון המון אספקטים שהם מאוד מאוד שונים מהטיפול במסגרת אמבולטורית או אשפוזית. אז יש פה שגרה ויש אותנו, אז איך אנחנו בעצם יכולים לשמור על עצמנו? אז בגדול אנחנו ככה יכולים לראות שיש לנו שלושה ממשקים, שלושה צירים שעלינו ללמוד לנהל את עצמנו בהם. יש אנחנו, אני במרכז, יש ממשק שלי עם הארגון, יש ממשק שלי עם מקבלי השירות, שזה גם מטופלים וגם משפחות, וממשק שלי עם עצמי. ועל כל שלושת הממשקים שלי האלה עליי לתת את הדעת ולהבין מה קורה שם וללמוד לנהל את עצמי בכל ממשק. רק ככה אני אוכל באמת להיות אפקטיבית, לשמור על עצמי, להיות מרוצה, להרגיש מוגשמת ולהרגיש מאושרת. אז בואו ניכנס בקצרה לכל ממשק בשביל שאני אתן לכם כמה טיפים פרקטיים. אז ממשק, אני ארגון. בגדול, אנחנו פה מדברים, גם אם אנחנו שכירים, גם אם אנחנו פרילנסרים, בסופו של דבר יש לנו עבודה מול הארגון. ואנחנו מדברים ארגון כהנהלה בכל הרמות, גם הנהלה מנהל ישיר, גם הנהלה יותר גבוהה, גם עמיתים שלנו, ואם אנחנו מנהלים גם כפיפים. אז כל הממשק הזה עליי ללמוד לנהל, שבסופו של דבר המתכון הכי בטוח והכי חשוב בכל הממשק הזה זה ליצור תקשורת יזומה. אם אני מרגישה שמשהו לא כמו שאני ציפיתי, או משהו קשה לי מדי, או משהו לא כמו שאמור להיות לפי דעתי, עליי לדעת ליזום תקשורת ושיחה עם מישהו שזה רלוונטי. אם אני חושבת שהציפיות מהתפקיד שלי הם לא כמו שהם צריכים להיות, אם אני חושבת שמשהו בו מאתגר מדי או משהו קשה מדי, אז עליי לדעת ליזום שיחות בתקשורת פתוחה ושקופה עם המנהלים או עמיתים או כפיפים, כל אחד בממשק שזה חשוב לו. אבל זה אחריות שלי ליזום תקשורת. אז מה בעצם יכול לעזור לנו בממשק הזה? הדברים שאני אומרת לכם גם מבוססי ניסיון הרב בתחום, גם עם מטפלים אחרים וגם בהרצאות ובסדנאות, וגם על המחקרים באופן חד משמעי. אני בעלת תואר שני במדעי רפואה, אפידמיולוגיה ורפואה מונעת. אני מאוד אוהבת לקרוא מחקרים ולתת על זה את הדעת. אז דברים פה מבוססי גם מחקר. אז כדי להיות יותר אפקטיבית בכל התקשורות שלי מול הארגון, עליי לדעת שמאוד מאוד חשוב לתאם ציפיות באופן הדדי ולהגדיר תפקיד באופן ברור. שגם לי יהיה ברור מה התפקיד שלי ומה לא תפקיד שלי, וגם למנהל יהיה ברור מה אני תופסת כתפקיד שלי ומה לא. שיהיה ברור מה אני מצפה מעצמי בתפקיד, מה אני מצפה ממנהל שלי בשביל שאני אוכל לתפקד, מה אני מצפה מהארגון, וגם יהיה לי ברור מה מנהל מצפה ממני, מה ארגון מצפה ממני, ומה מטופל מצפה ממני. בכל מקרה, כל נושא של תיאום ציפיות והגדרות התפקיד הברורות ושקופות. זה לא אומר שכל דבר שאני מצפה או מנהל מצפה יכול לבוא לידי ביטוי, אבל חייבים לדבר על זה ולהגיע להסכמה מסוימת בשביל שלא יהיו שטחים אפורים. בסדר? מאוד חשוב לנו כמטפלים, וחלקנו באופן טבעי עושים את זה, גיוון בסוגי עבודה ובסוגי מטופלים. סוגי עבודה זה אומר, האם עבודה שלנו כוללת עבודה פרונטלית, קבלת קהל, אז לגוון בסוגי קבלת קהל, במסגרות, האם זה פעם במכון, האם זה פעם פה, האם זה פעם פה. האם עבודה שלנו כוללת גם עבודה אדמיניסטרטיבית או עבודה בירוקרטית יותר? האם עבודה שלנו כוללת
תפקיד גם מחקרי או איזה פרויקטים מסוג אחר, לראות איך אני יכולה לתפור את התפקיד שלי שהוא משלב בכל מיני סוגי עבודה וכל מיני סוגים של המוח, עבודה של המוח שלי, שלא כל הזמן הבן אדם כל הזמן עובד באותה מסגרת מול אותו סוג של האנשים, וגם לא מול אותם סוגים של מטופלים, כי אנחנו יודעים שיש מטופלים יותר קשים, מטופלים שקצת יותר קל, יש מטופלים עם מחלות סופניות, יש מטופלים, יש ילדים חולים, כל אחד עם הרגישויות שלנו. ככה תסתכלו קצת על התפקיד שלכם ותראו איזה מין סוגי עבודה וסוגי המטופלים יש לכם, ואיך אתם בסופו של דבר יכולים ליצור גיוון בשביל שיהיה קצת יותר קל להתמודד ולחוות מבחינה רגשית. מאוד מאוד חשוב לי כמטפלת להיות מודעת מה צרכים אישיים שלי, מה מניעים ומה הערכים שלי. מה חשוב לי בעבודה? האם אני במקרה גם עובדת עם הכלי המדעי מזהה מוטיבציות בקריירה, שזה כלי שבמהלך מחקר מאוד מאוד גדול גילו שבגדול יש 23 מוטיבציות שמניעות את האנשים בעבודה ובקריירה, ולכל בן אדם יש תמהיל מיוחד לו מבחינת הסדר. זאת אומרת, אם לבן אדם הכי חשוב להשפיע, אז חשוב שהוא יבין מה זה בשבילו השפעה, ואם הוא מצליח להשפיע ברמות שהוא חווה. אם לבן אדם הכי חשוב אוטונומיה, אז מאוד חשוב לראות איך הוא יכול ליצור מרחב אישי גם במסגרת תפקיד בארגון. אם לבן אדם מאוד חשוב הכרה, אז איך הוא יכול לקבל הכרה על העבודה שלו. זה סעיף שהוא קצת טריקי, כי כאילו אני אומרת לכם משהו, אבל יש פה כך הרבה מאחורי זה, אבל בגדול תנסו להבין מה הציפיות שלכם מהעבודה, מה אתם רוצים לקבל מעבודה, מתי אתם במיטבכם, למה אתם זקוקים בשביל לבצע את התפקיד שלכם יותר טוב. תהיו מודעים לזה ותדעו גם לתקשר את זה גם למנהל וגם לעצמכם, שאם אני חושבת שלי מאוד חשוב אוטונומיה, זה אומר שאני צריכה מרחב פעולה, אז כדאי שאני אדבר על זה עם מנהל. אם במקרה גם יש לי מנהל שהוא להפך אוהב לשלוט ולנטר את כל צד של העובד, אז יהיה לנו פה בעיה. אנחנו צריכים לראות איך אני מסבירה לו שאני פועלת הכי טוב כשסומכים עליי, שנותנים לי מטרה ברורה ומאפשרים לי מרחב פעולה. והמנהל יגיד מה הציפיות שלו, ואנחנו יכולים לדון איך אנחנו בעצם יכולים לספק צרכים אחד של השני בלי לפגוע וגם לתת תחושה טובה. סעיף הבא זה משמעות אישית, זה סעיף מאוד מאוד חשוב. אחד מהתמונות ככה שמאפיינות שחיקה זה סיזיפוס. אתם מכירים שהוא דוחף את האבן במעלה ההר והיא כל פעם מתגלגלת. נמצא שהשחיקה מאוד מאוד גבוהה כשאנשים מרגישים שהעבודה שלהם היא חסרת משמעות או שהם חסרי משמעות. לפעמים אנשים עושים עבודה שכן נתפסת משמעותית בעיני הסביבה, אבל הם לא חווים את זה כמשמעותי, או לא מרגישים שהם מצליחים מספיק לעזור, ואז לאט לאט הם מרגישים שהם חסרי משמעות, ועבודה חסרת משמעות, וזה נמצא כמרכיב מאוד מאוד גדול בסיכון לפתח שחיקה. אז מה שחשוב שתשאלו את עצמכם, מתי אני מרגיש משמעותי, מה משמעותי לי בעבודה, איך אני יכול להביא לידי ביטוי את המשמעות שלי, ולתת לכל הדברים האלה מקום בשגרה שלנו. נושא הבא שנמצא מאוד מאוד קריטי וחשוב במחקרים, זה כל הנושא של הבירוקרטיה. ככל שיש יותר בירוקרטיה, ככה אנשים יותר מהר יכולים להרגיש חוקים או לא מרוצים או מותשים. אז גם פה אין מה לעשות, אנחנו עובדים בתחום שיש צורך בניירת ויש צורך לדוחות, ולפעמים אנחנו גם מוצאים את עצמנו חלק מהזמן מתעסקים יותר בניירת מאשר במטופלים, אבל זה כן נושא שצריך לתת עליו את הדעת ולנסות אפילו לדבר עם מנהלים או משהו שיש, אם אתם מרגישים שיש יותר מדי עומס מבחינה בירוקרטית, לנסות לדבר על זה שוב מבחינת תאום ציפיות. אולי יש דברים שאפשר להוריד, אולי יש דברים שאפשר לשנות, אולי אפשר לרכז זמן מסוים ביום שאני מתעסקת בו בבירוקרטיה כחלק מההגדרות התפקיד, ואז אני כולי מסיימת עם כל הדבר הזה ואז מתפנה רק לטפל. בכל מקרה תשימו לב לכל הנושא של בירוקרטיה. כמו שאמרנו,
סעיף הבא, זה מתייחס לאנשים של הפרש בודד. מאוד חשוב לדעת לבקש עזרה. אם אני מרגישה שיש עליי עומס מאוד גדול, או שציפיות ממני הן גבוהות מדי, או יש לי נטייה לקחת על עצמי עוד ועוד, וקשה לי לבקש עזרה, אז צריך ללמוד לבקש עזרה. גם פה יש עבודה מאוד מאוד גדולה עם עצמנו בפנים, שלבקש עזרה זה לא אומר שלהיות חלשים, וזה לא אומר שאנחנו צריכים לעשות הכל. שימו לב לסעיף הזה, לדעת לחלק תפקידים, לדעת לבקש לחלק תפקידים, וגם אם יגידו לנו לא, תלמדו לדעת מה עובר את הגבול שלכם מבחינת הקיבולת, ותלמדו לבקש עזרה. לסעיף הזה גם מתקשר סעיף הבא של עבודת צוות ותמיכה מקצועית. שאם אנחנו כמטפלים עובדים בטיפולי בית, פה נושא של עבודת צוות מתחיל להיות עוד יותר קריטי, כי כמו שאמרנו, שעבודה עם האנשים אמיתיים הם חד משמעית מגינים בפני השחיקה, אז תחשבו איך אתם יכולים ליצור לכם עדיין עבודת צוות, האם תמצאו לכם איש מקצוע מסוים שאתם יותר מדברים איתו, מתייעצים, שאתם משתפים גם מבחינה רגשית מה עובר עליכם, תראו איך אתם יכולים להיעזר במנהל שלכם, מבחינת לבקש עזרה, לא רק עזרה מקצועית, אלא גם עזרה רגשית, וגם כדאי לברר האם יש איש צוות שזה התפקיד שלו, well-being של המטפלים. לפעמים בארגונים ובמערכת יש אנשים שהם אחראים על כל העיבוד הרגשי וזה וזה וזה, גם מול אנשי צוות. סעיף הבא, כמו שאמרנו, שנושא של הצרכים אישיים, מניעים, ערכים, משמעות, זה נושא מאוד מאוד חשוב בהפחתת שחיקה. אז ברגע שאתם יודעים מה חשוב לכם, מה גורם לכם לתחושת משמעות, מה האג'נדות שהייתם רוצים לקדם, מה הייתם רוצים לשנות בארגון שאתם עובדים, מה הייתם רוצים לשנות בשגרה שלכם. ברגע שאתם יודעים מה הדברים האלה, אתם יכולים לשאול את עצמכם איך אתם יכולים ליזום אולי פרויקטים בתחום העניין או תחום האג'נדה, שנכון, זה אולי יכול קצת להמיס, אבל זה ייתן לכם תחושת סיפוק מאוד מאוד גדולה, ואם תגייסו ותרתמו גם מנהלים שלכם לפרויקט, יכול להיות שזה יכול אפילו לבוא כחלק מהגדרות התפקיד שלכם, ואז יהיה לכם גם תמיכה וגיבוי של המערכת. למשל, אני ככה לתת לכם דוגמה, אם אני חושבת שכאשת מקצוע שחסרים לנו למשל כלים בתחום התקשורת, אז אולי אני יכולה ליזום איזשהו פרויקט של הדרכות או הכשרות בתחום התקשורת, או פרויקט אחר, או אני חושבת שחסר לנו איזה כצוות תחום עניין משותף, אז אולי אני אזום פרויקט איך אנחנו ביחד גם מתגבשים מעבר לעבודה, לא יודעת, בבאולינג. בקיצור, יש פה, קשה לי קצת לתת דוגמה, כי זה מאוד תלוי במה לכם חשוב וקריטי, ואז תבדקו איך אפשר לקדם את זה. הכי טוב זה בתמיכה של הארגון, כי אז יהיה לכם גם גיבוי וגם תחושת משמעות. עד כאן ממשק אני מול הארגון.